שבע הקטנה מה קרה לך מסכנה מילים הרבה כתבה מרים ילן שטקליס ואנו גדלנו עליהן את הספר החשוב ביותר בשבילה אין רבים מכירים חיים ומילים הוא נקרא ובו 50 שנות חיים ויצירה שרוכזו בו יחדיו השיר הראשון מ-1922 אולי נשמע אותו? בסדר, אבל הוא לא כל כך שמח זה השיר הראשון שכתבתי בליבי מדורת רחמים לוהבת אליכם אנשים לפני 60 שנה קבעה מרים את מושבה בירושלים בת למשפחה ציונית לוחמת משפחה חסידית חבדית בעלת שושלת של 500 שנה כל תינוק נולד עם מטען תורשתי אני נולדתי עם מטען תורשתי יותר מיפה יותר מיפה מפואר אפשר לומר ולכן אני איננה זוקפת לזכותי הפרטית אם יש בי כישרון זה או אחר או תכונות אופי כאלה או כאלה זה פשוט קיבלתי את זה מוכן ומזומן ביום שנולדתי אני מאוד מאוד אוהבת ילדים הייתי נשואה פעמיים התאלמנתי פעמיים וילדים לא היו לי למרות שרציתי מאוד בילדים ועברתי שני נותחים קשים ביותר, וזה לא עזר. את החיים והמילים כותבת מרים בדירה צנועה שבקומת המרתף. את שיריה לילדים החלה מדפיסה בשנת 1934. אחר כך באו הספרים. דמיונות אין ספור, ממעיין שעדיין נובע במלוא עוצמתו. את אמרת שאת כותבת בעצם את מה שנפשך חשקה לומר. אני לא כותבת לא בשביל ילדים ולא בשביל מבוגרים. אני כותבת מה שנפשי רוצה. היא מוכרחה נפשי לחוד ואני לחוד. וכן, נפשי רוצה לבטא את עצמה. אני נולדתי בחף ואב באב בשנת תפריש סמך. 1900, נכון. והיום אני בת 80, מה לעשות? אינני, זה לא, בשבילי לא חג, זה בשבילי... אני מצטערת על כך שאני נשארתי בחיים. מדוע? מפני שאני לא אוהבת מה שאני רואה היום. במדינה, בעם, בכנסת, לא מוצא חן בינם. תקווה ואכזבה שזרה מרים ילן שטקליס בספרה האחרון שיחות עם ציפור נפשי.